אתה פרשת מהממשלה, וגם על זה נרחיב בהמשך, מאחר ולא הגעתם להסכם היסטורי בעניין החרדים. והשאלה שלי היא כזו, במידה והייתם מגיעים להסכם היסטורי בעניין החרדים, האם היית פורש הממשלה על רקע ההתנהלות של ראש הממשלה בעניין האיראני, על רקע הטענות שנשמעו ממך ומאנשיך שראש הממשלה מסכן את ישראל? ראשית, קשה לי לענות על שאלות של אם. אני יכול לענות על שאלות שאיתם התמודדנו, מולם ניצבנו וקיבלנו עליהם החלטות. בקצרה אומר שאנחנו הצטרפנו לממשלה מכיוון שראש הממשלה החליט בסופו של דבר שהוא לא רוצה ללכת לבחירות כלליות ורצה להגיע לקואליציה רחבה. אני לא הצטרפתי לקואליציה על מנת לקבל תיקים, לא לקחנו שום תיק. הוא היה מוכן לתת לנו תיקים. אנחנו הצבנו ארבעה יעדים שהם ברמה הלאומית למדינת ישראל. האחד זה שינוי חוק טל, השוויון בנטל, השירות. הנושא השני היה שינוי שיטת הממשל עד סוף שנת 2012 בוועדה שקדימה תוביל, כפי שהיא הובילה את ועדת פלסנר בנושא שינוי השוויון בנטל. הנושא השלישי היה תהליך מול הפלסטינאים עד סוף השנה הזאת, לחדש את התהליך המדיני. והנושא האחרון, אבל ראשון בחשיבותו, תקציב חברתי ל-2013. אבל היה ברור לכולם, מכיוון שבג"ץ החליט שהמבחן הראשון הוא בראשון לאוגוסט, חוק חדש לגבי השוויון בנטל, אנחנו חשבנו שזה, אני חשבתי, כך גם עמיתי בכנסת, חברי סיעתי, חשבנו שזה הזדמנות היסטורית עם קואליציה של 94 חברי כנסת, להגיע להחלטה היסטורית לגבי שוויון בנטל בשירות במדינת ישראל בתהליך, לא ביום אחד, בשעה אחת. והלכנו גם דרך ארוכה מאוד בהצעת החוק שלנו. אנחנו המלצנו שתהיה תקופת מעבר של 4 שנים, שיוכלו לשרת בין גילאי 18 עד גיל 22, שהאחריות תהיה אחריות אישית, שתהיה חובת שירות. ואני חושב שמרבית הציבור בישראל היה מקבל את כולל החרדים, היו מקבלים את הצעת החוק הזאת כדבר היסטורי ואמיתי, ועם קואליציה של 94 חברי כנסת אפשר היה להעביר את זה. ומשעה שהוא לא עמד ביכולת שלו ובמחויבות ובהסכם הקואליציוני, אני חשבתי, וכך מרבית חברי סיעתי, שהוא לא יוכל לקיים גם את ההחלטות או את הסיכום בנושאים האחרים שהם באמת באמת מאוד חשובים לעתידה של מדינת ישראל. ולכן יצאנו מהממשלה. אני לא יכול לומר לך כיצד היינו מתנהגים אם היו התרחשויות נוספות בתחומים אחרים. אבל האם יכול להיות ש... הרי הייתה תקופה של בערך חודשיים של ירח דבש מסוים בינך לבין ראש הממשלה, כמה שאפשר לקרוא לזה ערך דבש, והאם יכול להיות שבתקופה הזאת שבה נפגשת עם ראש הממשלה בנושא איראן, האם יכול להיות שכאשר הוא שמע את עמדתך בעניין הוא החליט להראות לך את הדרך החוצה? תראה, את זה צריך לשאול אותו. אני, לפני שהצטרפנו לממשלה, עמדתי בעניין הזה הייתה ידועה. אני חשבתי שהאופציה הצבאית היא אופציה אחרונה, צריך לנצל את כל הספקטרום של האפשרויות, גם דיפלומטיות, גם הסנקציות וגם הפעילות החשאית, ולדחות עד כמה שניתן את תוכנית הגרעין האיראנית, ולומר בצורה מאוד מאוד מפורשת של שימוש באופציה הצבאית או העלאת הנושא לסדר היום היא האופציה האחרונה. אני חושב שעם האמריקאים זה יותר קל, ותקיפה ישראלית מוקדמת לא יכולה לעשות שינוי אסטרטגי לתוכנית הגרעין האיראנית, וה חשש או האפשרות למלחמה אזורית היא גבוהה מאוד. ועל כן את העמדות האלה הוא שמע ממני לפני שהצטרפנו לממשלה, אחרי שהיינו בקואליציה וגם היום. אוקיי.